אז שלום לכולם, והיום נציג לכם פתרון חדש מבית Hikvision, בעצם מצלמה שמשלבת בתוכה באופן מובנה שופר, מה שמאפשר גם לצלם וגם לקרוז two-way audio, אז גם לקרוז וגם לשמוע בו זמנית. איך הפתרון עובד? הפתרון כולו הוא PoE+, מה שאומר שבכבל LAN אחד אני בעצם מזין גם את המצלמה שלי וגם את השופר, דבר שמקל בצורה משמעותית על ההתקנה והכבילה, היות וצריך רק כבל אחד לכל הפתרון. עכשיו, מעבר לזה, המצלמה היא 4 מגה פיקסל, היא ממונעת, יש בה יכולת של זיהוי אדם וזיהוי רכב, בעצם לעשות את ההפרדה ביניהם. בשל הטכנולוגיה יש הפחתת התראות שווא של 90%. מעבר לזה, המרחב זיהוי הוא גבוה מאוד, הוא עד 200 מטר של זיהוי. מבחינת תאורה יש IR עד 50 מטר ותאורה לבנה עד 20 מטר, מה שגם מאפשר לעשות את הטכנולוגיה של Smart Hybrid Light, בעצם לשחק בין חושר ואור ברגע שהאובייקט נכנס לתמונה. התאורה הלבנה נדלקת ואז רואים בצבע. כמו כן, הרמקול עצמו, אם נעבור טיפה אליו, הוא 7 וואט עם קריזה של עד 100 מטר. הוא two-way audio דו-כיווני שמאפשר לתקשר, כמובן אפשר עם ה-Connect. ומבחינת עמידות הוא IP67, וניתן להכניס למצלמה בעצם כרטיס זיכרון של עד 512 ג'יגאבייט. זה הפתרון. אז עכשיו נציג בעצם איך ניתן לתפעל בצורה נוחה את המוצרים שלנו באמצעות ה-Connect. אז ניכנס למצלמה. אפשר לראות פה שניתן אותה ל-Live View, ויש גם מספר בעצם כלים שאפשר להשתמש בהם. אז נלחץ על החץ כלפי מטה באמצע, ממש פה, ויפתחו בפנינו כל מיני פיצ'רים אפשריים, כמו להפעיל את ההזקה, מה שמופיע מצד ימין למעלה, בשורה העליונה, ומצד שמאל למעלה תוכלו את הזכוכית מגדלת עם הפלוס, בעצם לעשות בעצם זום אין. נרצה דברים נוספים, בעצם יש לנו פה את הג'ויסטיק מצד ימין למעלה, מה שנלחץ עליו עכשיו, כרגע הוא מופיע באדום, וזה באמת בצורה נוחה אפשר לעשות זום אאוט וזום אין, בעצם לשחק גם עם הפוקוס שלנו. המצלמה הזאת היא לא PTZ, אז ה-PTZ שרואים פה מצד שמאל בעצם הוא לא פעיל. כמו כן, מצד שמאל של הג'ויסטיק יש את המיקרופון. ובעצם אני יכול לדבר במקביל לראות את הוידאו. Hello Snail, do you hear me? וזהו, בעצם דו-כיווני בצורה נוחה. אפשר לתקשר וגם לראות את הוידאו. וזהו, זה המוצר החדש שלנו, שבעצם יהיה זמין ברבעון הנוכחי, רבעון האחרון לשנת 2026. ניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.